היי בנות, איזה כיף שהגעתן לערוץ שלי. בסרטון הראשון אני רוצה לספר לכן קצת עליי ברמה האישית, על תחילת הדרך שלי, על הקשיים והנפילות ועל הארגז הכלים האמיתי הראשון והמשמעותי שליווה אותי למה שאני עוסקת בו היום. אז אני זוהר מועלם, בת 35, מאסטרית ומדריכה בינלאומית ללימודי ציפורניים. אני 15 שנה בתחום הציפורניים ולמעלה מ-20 אלף לקוחות, הקמתי אקדמיה מובילה בארץ ללימודי ציפורניים. אני כבר 8 שנים מכשירה אלפי תלמידות מכל הארץ ומהעולם את כל השיטות המובילות והחדשניות בכל הרמות, גם בקורסי מתחילים וגם בהשתלמויות למקצועיות ותיקות. בנוסף אני מלווה את הדור הבא של המאסטרים והמאסטריות המובחרים, אליט נייל מאסטר, להפוך לאנשים ולאומנים מקצועיים פורצי דרך ולייצר סיפורי הצלחה של עצמאות כלכלית והגשמה עצמית. רובכן גם מכירות אותי בתור אשתו של אורל, שהוא בן בוני הציפורניים הראשונים בישראל. לאחר שהוא עזב את עבודתו בתור טכנאי סלולר בכיר, הוא היה עובד איתי ומקבל לקוחות. יש האומרים שהוא אפילו יותר טוב ממני בתחום הציפורניים, אבל זה כבר לסרטון אחר. אנחנו הורים לחמש קטנטנים, אורי בן 9, אביה בת 7.5, איתן בן 5.5, אביב בת 3 ואלמה בת 2. אני פריקית של ספורט, ואם אתם שואלים אותי מתי אני מספיקה את הכל, אז התשובה שלי בדרך כלל היא בשעות המוקדמות של הבוקר, עוד לפני שכולם מתעוררים. אני יזמית ושגרירה בלעדית של המותג האיטלקי היוקרתי, המוביל בעולם הציפורניים נילובר. זה בעצם הפרארי של מוצרי הציפורניים, והמותג שמאחד תחתיו את כל המאסטרים המובילים מכל העולם. לפני כ3 שנים בערך, בחודש השביעי להיריון שלי, הוזמנתי למחנה אימונים באיטליה, שכלל שבוע שלם של מבחנים קשים מאוד, מהבוקר עד השעות הקטנות של הלילה. לאחרם, מתוך קבוצה של משהו כמו 80 תלמידות מובילות מכל הארץ ומהעולם, נבחרתי כמצטיינת וזכיתי בתואר הנכסף אבסולוט מאסטר. שנה אחר כך אני עמדתי באודיטוריום ברומא מול 2,000 תלמידות מכל העולם ולימדתי את השיטה שלי שאני פיתחתי. הרגשתי ממש שאני כבשתי את קיסריה. הבנתי שאין גבול למה שאנחנו מסוגלות להגיע אליו חוץ מהגבולות שאנחנו מספרות לעצמנו. היום הייתי רוצה להחזיר אתכם ככה בערך 2 עשורים אחורה. לספר לכם מאיפה הכל התחיל, במקום קצת הרבה פחות זוהר. אני גדלתי בבית עם עוד 2 אחים, לאם חד הורית, ללא אבא. מהר מאוד, כבר בגיל 14, אני הבנתי שכל מה שאני רוצה לקנות או להשיג בחיים, בין אם זה משהו קטן כמו בגד חדש ובין אם זה לימודים, אני אצטרך לעבוד בשבילו ולהשיג את זה לבד בכוחות עצמי. ככה שנה אחרי שנה עובדת בכל עבודה מזדמנת שיש, חסכתי שקל בשקל לרכב משלי ולדברים הראשונים ככה של העולם הגדול בחוץ. היה לי ממש ערך לכסף. במקביל תמיד ליוותה אותי החשיבה איך להגיע למצב שאני יוצאת מהמעגל הזה של להיאבק על כל שקל כדי לשרוד בכבוד ולהתפרנס. כשסיימתי את הצבא בעזרת הפיקדון אני החלטתי שאני לומדת בניית ציפורניים. רוב הבנות איתי בכיתה בזבזו את כל כספי הפיקדון המלאים על הלימודים וקניית המוצרים. ולי הסכום היה כזה נראה מאוד גדול ומשמעותי. החלטתי שאין סיכוי שאני משקיעה את כל כספי הפיקדון על הקורס הזה. את כולו. את יתרת הפיקדון שמרתי לעצמי בבוא היום לחתונה ובניית חיים חדשים. כמו שלרובכם זה כבר קרה, ואני בטוחה שתזדהו איתי, לא קיבלתי הרבה בלימודים. לא מבחינת הערך המקצועי, וגם לא טיפת ביטחון ותחושה שאני מסוגלת לקבל סוף סוף לקוחות ולהרוויח כסף. הרגשתי שכל הכסף שהשקעתי שקיבלתי מהצבא בוזבז. כאב לי הלב על כל הציוד היקר שרכשתי ופרסמתי מודעה ביד 2 לפחות למכור חלק מהציוד. עבר חודש ועוד חודש ואף אחד לא הסכים לקנות את הציוד שלי. הייתי מיואשת עם שארית תקווה שמשהו טוב יצא מזה, החלטתי שאין סיכוי שהציוד הזה לא יהיה בשימוש או צובר לי אבק בארגזים. סידרתי פינה קטנטנה בבית ופרסמתי לחוג הקרוב של המשפחה והחברות שאני מקבלת לקוחות לציפורניים. אני מודה שלא היה לי קל ולא כל כך רצו לתת לי צ'אנס, אבל אני מרגע ההחלטה פשוט לא קמתי מהכיסא
והתאמנתי שעות על גבי שעות כדי להיות הכי טובה שיש. חודש אחרי חודש בטפטופים קטנים הן התחילו להגיע. ואז בלי ששמתי לב, פיתחתי לעצמי שרירים חדשים. חשיבה אחרת מילדה שמחפשת להתפרנס ולהיאבק על כל שקל. אז לא הבנתי איך לקרוא לזה. היום אני מסתכלת על זה בדיעבד ומבינה את זה. הייתי עם רעב ורצון עצום כל הזמן לפרוץ מעבר. הייתי מסתכלת על העבודות שלי ושמה לעצמי יעדים. איך להשתפר בפעם הבאה בטכניקה? גם אם הרגשתי שהייתי ממש לא 100% תמיד, וגם שמשהו לא היה הולך לי, אף פעם לא הייתי מתייאשת. והיה לי לא פשוט. החלטתי שאני הולכת להיות מספר אחת בשכונה שלי. הגעתי לשם. התחלתי לפתח לעצמי טכניקות משלי ולהשתפר משמעותית. ואז שמתי לעצמי מטרה להיות הכי טובה בעיר. ברגע שהגעתי למטרה הזאת, שמתי לעצמי מטרה חדשה. להיות מובילה בכל הצפון ולא לעצור. התובנה המרכזית הראשונה שלי הייתה שאין דבר כזה שאני לא יכולה או לא מסוגלת. ראיתי במו עיניי מה קורה כשמקבלים החלטה ואז משיגים אותה. שריר ההובלה וההבנה שאני במו ידיי יכולה להוביל את החיים שלי לאן שאני רק רוצה. הוא אחד החשובים שאני רוצה ללמד ולהעביר לכל התלמידות שלי. קודם כל, תחליטי. בין אם את בתחילת הדרך שלך או כבר 5 או 10 שנים בתחום, תחליטי מה את רוצה שיקרה החל מעכשיו. ממש תשאלי את עצמך, מה אני רוצה עכשיו? איזה חיים אני רוצה שיהיו לי? איך אני רוצה להיות מקצועית ואישית עוד שנה, שנתיים, מהיום? נכון שיש אבני דרך ותחנות שאנחנו צריכות לעבור, וגם אני כמובן עברתי לא מעט קשיים ונפילות בדרך. אבל הדבר הראשון זה לקבוע עכשיו מחדש, לא קשור לאיזה נקודה בה אתן נמצאות, את המטרה הראשונה שלכן. זהו הצעד הזה שלאן אני רוצה להגיע. התובנה השנייה שלי הייתה, שאם אי פעם אני רוצה להיות ממש גדולה בתחום, אני צריכה להגיע לעצמאות כלכלית. ברגע שיש לך ביטחון ועצמאות כלכלית בזכות עצמך, אין שום דבר בעולם שמגביל אותך להגשים את היעדים והמטרות שלך. גם מקצועית, לרכוש עוד ידע, עוד ציוד, לפתח את העסק שלך עוד. וגם ברמה האישית והפנימית, זה משליך על המסוגלות האישית שלך, וזה מקנה לך יותר ביטחון, פחות פחדים. אני ממש הרגשתי שאני בלתי ניתנת לעצירה. בזכות שתי התובנות האלה, לאורך כל השנים, אני למדתי להיות, חוץ מזוהר האימא, זוהר בונת הציפורניים והמדריכה, גם יזמית ואשת עסקים. בניתי מנגנון נוסחאות ייחודית ושיטה מושלמת שמאפשרת לכל התלמידות שלי לקפוץ מדרגה ממקום של עיסוק למקום של בעלות עסק מסגשג ומצליח באמת. להפוך לנשים שזוכות לעצמאות כלכלית ולחיים שאף אחד לא קובל אותן או מכתיב להן מה הן מסוגלות להיות. לקח לי ממש לא מעט זמן להגיע לתחושה הפנימית הזאת של חופש אמיתי. זה מה שאני רוצה להעניק לכן בכל הסרטונים הבאים שלי ובכל הקורסים שלי. חוץ מתורה מקצועית שלמה וטכניקות מקצועיות, הדבר שאני קמה בשבילו כל בוקר זה ללוות קהילה של נשים מצליחות שלא מבטרות לרגע לעצמן, שלא נכנעות ולא מבטרות באמצע הדרך, שכל אתגר וקושי רק גורם להן לזנק כמו לביות ולגלות עוד מה הן מסוגלות לעשות ולהגשים. אז נעים מאוד, אנחנו יוצאות יחד למסע מטורף, מרגש ומשנה חיים. כאן בערוץ שלי אני אחשוף בפניכם צעד אחר צעד את כל התורה שלי של העסק, גם בשיעורי מאסטר קלאס עם טיפים והדרכות מקצועיות, וגם חשיבה עסקית על איך להפוך למובילה וחזקה בתחום. אני אתן את כל הטיפים והחוקים שלי שיעזרו לך לבנות חוסן נפשי, ביטחון עצמי, חותם ייחודי משלך. אז תודה שהייתם כאן איתי, אני אוהבת אתכם מאוד. אתן לא מבינות כמה חשוב לי שתצליחו. אני מאמינה שכל אחת ואחת מכן שתשאל את עצמה היום בסוף הסרטון, אז מה אני רוצה באמת? מה אני רוצה שיקרה לי בעסק? יש בכן את כל הכוחות לעשות את זה. אני כאן תמיד בשבילכן לתת לכן את הכלים ולהקל עליכן את הדרך, לתמוך וללוות. ואני מאוד אשמח לשמוע סיפורי הצלחה יפים משלכן. אז תתחילו את המסע הזה יחד איתי,
תירשמו לערוץ שלי, פעם בשבוע אני מעלה תוכן סופר מעניין, אני אוהבת אתכן.